שלום, אנחנו בערוץ טוב, אפשר לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס לטלגרם, לטוויטר, לקבוצת הוואטסאפ השקטה. נמצא איתנו היום חבר הכנסת אביחי בוארון מהליכוד, שלום. ברוכה. תודה שאתה איתנו, אנחנו יוצאים לרגע אחד של חסות וחוזרים. יקב גוש עציון. היקב ממוקם בלב נחלת יהודה שנטועה בתוך כרמים. היקב מייצר כמה מהעיינות הטובים והמשובחים בארץ. היקב מתאים מאוד לפעילות ליחידים ולקבוצות וחולל סיור בכרמים, טעימות יין וארוחת בוקר ביקב. יקב גוש עציון. להזמנות לחצו כאן מתחת לנגן. חבר הכנסת אביחי בוארון מהליכוד, שלום שוב. אנחנו שומעים על קולות של אחדות. בוא ניגש ישר לעניין. יש לנו 64 מנדטים, כמו שאנחנו אוהבים לומר בימין. למה בכלל צריך להידרש לסוגיה הזאת? תשמעי, אנחנו מעבירים תהליך של חקיקה, רפורמה משפטית, שהוא תהליך מאוד משמעותי לשכבות רחבות באוכלוסייה. ונכון, גם מהותית וגם טקטית, להעביר את התהליך הזה בהסכמה. מהותית, כיוון שככל שנוצרת יותר הסכמה רחבה סביב התיקונים במערכת המשפט, ממילא ציבורים יותר רחבים מתקללים בתהליך הזה ומביעים אמון כלפיו. זה פעם ראשונה. טקטית, ככל שיהיו יותר אצבעות שתומכות בתהליך הזה, כך יקשה על בית המשפט לפגוע בחקיקה ולבטל אותה או לעיין אותה או לצמצם אותה וכו'. ולכן גם מהותית וגם טקטית נכון להגיע בהסכמה רחבה ככל האפשר לחקיקה הזאת. ממילא, ככל שנגיע לשיתופי פעולה ולהסכמות עם ידידינו באופוזיציה, כלומר יריבינו באופוזיציה, אני חושב שנכון יהיה לשקול הצטרפות שלהם לקואליציה, אני לא רואה בזה גם, ובלבד שלא כמובן נדיר את רגליהם של שותפינו, שותפי הליכוד מימין, אני מדבר על הציונות הדתית ועל... אז זה חלק מהתסריט האפשרי, לראות פתאום את הציונות הדתית ואת עוצמה יהודית בחוץ, ופתאום את גנץ בפנים. אני רוצה רגע להבין, האצבע שלך תורם במקרה של הצעה לממשלה, לא שהם מצטרפים, ידידכם, ידידיכם באופוזיציה, אלא פתאום לראות את גנץ, ראש ממשלה, חליפי, ראשון ברוטציה, או דברים כאלה? אתה רואה את עצמך הולך עם המהלך הזה? לא, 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 אף אחד לא מדבר על זה שגנץ יהיה ראש ממשלה, ולא ראש ממשלה חליפי. זכינו ב-64 מנדטים, זכינו במנדט רחב מהציבור, גם להוביל תהליכים, גם להוביל את מדינת ישראל, ובעל הבית לא צריך לחלוק את ביתו, בו הוא זכה בזכות עם מצטרפים נוספים. הוא יכול להארח, אבל לא לפגוע במנדט שהוא קיבל מהציבור. ולכן אנחנו בוודאי נשמח על אחדות שמבוססת על אחדות רחבה, ממשלת אחדות רחבה שמבוססת על קווי היסוד של הממשלה הנוכחית. וכמובן לא נכון ולא מוסרי ולא הוגן לפגוע בשותפות קואליציוניות שהלכו איתנו דרך ארוכה במדבר הפוליטי, והיו נאמנים אלינו, ולא נוותר על השותפות האסטרטגית הזאת בליכוד, אבל יחד עם זה, אם נוכל להרחיב את השורה מבלי לנתק מהממשלה, או חלילה לגרש מהממשלה שותפים טבעיים, אז יש בזה רק ברכה. נשמעים גם קולות אחרים שלא רק מבקשים אולי באמת לנתק חלק מהאנשים שנמצאים כרגע בקואליציה, אלא למשל להקפיא חקיקה לשנה, לשנה וחצי, לא לגעת בכלל בסעיפים הבאים ברפורמה. זה משהו שבא בחשבון מבחינתך? לא, זה לא משהו שבא בחשבון, לא מבחינתי ולא מבחינת רוב מוחלט, שלא לומר כל חבריי בליכוד, ובוודאי לא ראשי. ודאי לא, אני אומר רוב מוחלט שלא לומר כל חבריי בליכוד, ודאי רוב, ודאי ראשי הליכוד, אנחנו לא מוכנים להפסיק את המהלך החקיקתי של תיקון מערכת המשפט, אנחנו בוודאי מחויבים גם לתהליך הזה, גם לחקיקה וגם לציבור הרחב שתומך בו ומצפה מאיתנו להעביר את הרפורמה המשפטית. ודאי וודאי שצריך לעשות את הדברים, כמו שאמרתי, בשאיפה למקסימום הסכמה בכל שכבות האוכלוסייה,
אני חייב לומר שבאמת יש ציבור לא מבוטל, לא קטן, שחושש באמת מהרפורמה הזאת, וחושש שארצו תשנה את פניה. אז צריך לומר פה שני דברים. אחד, אין לאף אחד כוונה לשנות את פניה של מדינת ישראל, במובן של פגיעה בזכויות אזרח, במובן של כניסה לצלחת או לסדינים של מישהו, אם הוא נטל ידיים בבוקר או לא, ואם הוא התפלל ערבית או לא, וגם לא אם הוא אוכל את מה שהוא אוכל ואיך הוא אוכל את זה. זה לא רלוונטי. מה שכן רלוונטי זה מערכת המשפט. מערכת המשפט לא מאוזנת נכון להיום. בית המשפט קנה לו סמכויות נוספות, והסמיך את הפקידות לעשות ברשות המבצעת כבשלה, כבשלו, ואת זה אנחנו רוצים לאזן. אנחנו רוצים שמי שינהל את מדינת ישראל זה הציבור ונבחרי העם, ולא פקידות משפטית, או בדרג מדינה, או בדרג בתי משפט. הימין רצה לבטל את עילת הסבירות, הגיע למצב שצמצום עילת הסבירות הרעיד פה מדינה שלמה, חורבן בית ושאר סיסמאות לא קשורות בכלל למציאות, אבל כן, האימה היא אמיתית באמת, לא משנה שביסודה היא לא מושתתת על שום דבר שהולך באמת לקרות כמו התסריטים שהם מציירים. אבל אם דבר כל כך קטן, באמת, התיקון הזה הוא כל כך מינורי, על אף שצולמו סלפים חגיגיים במליאה, צריך לומר, ההשפעה היא לא מאוד גדולה, וההדרה הזו שאנחנו מדברים עליה והעוול מצריך באמת שינוי לפחות בעניין הוועדה למינוי שופטים. אם אלה התמונות שראינו לגבי משהו כל כך קטן, איך אנחנו הולכים להתקדם מכאן לגבי משהו באמת הרבה יותר משמעותי? אני אסביר, התמונות שראינו, בעצם השמאל הישראלי השתמש בכל התחמושת שלו כדי בעצם להתנגד לתהליך של חקיקה. נכון שעילת הסבירות היא עילה מאוד מצומצמת, צמצום עילת הסבירות עוד יותר מצומצם, ונכון שמדובר במשהו שאפילו אהרון ברק הסכים עליו בהזדמנויות כאלה ואחרות. יאיר לפיד בעצמו דיבר על כך שעילת הסבירות אין לה תשתית. גדעון סער דיבר על כך שצריך לבטל את עילת הסבירות. אנחנו רק צמצמנו את עילת הסבירות יש חלקים באוכלוסייה שעלו על בריקדות, ודאי אותם שמות שהזכרתי. אז מה, למה זה קורה? זה קורה כיוון שהם מבינים, או מדמים שאנחנו הולכים, בוא נגיד ככה, הם מדמים שאנחנו הולכים לשנות את פניה של המדינה, ועילת הסבירות היא רק הסנונית הראשונה. אז א', אנחנו לא הולכים לשנות את פניה של המדינה, ב', בוודאי במובן המשפטי, עילת הסבירות היא החלק הראשון באותה רפורמה משפטית, שאחריה יבוא גם השינוי בוועדה למינוי שופטים, וגם חוק היועמ"שים יחקק, וגם חוק יסוד החקיקה, או החוק שמאפשר ביטול חוקים בצורה כזו או אחרת, גם עליו נצטרך לשבת על המדוכה. אבל אנחנו ננסה לעשות את הכל בהסכמה רחבה, במשא ומתן, בדיון, ואני חייב להגיד שהכל זה לפנים משורת הדין, כיוון שאף פעם לא היה משא ומתן בין קואליציה נבחרת לאופוזיציה. זאת פעם ראשונה בימי חלדה של הפוליטיקה הישראלית ב-75 שנות קיומה, ואפילו לפני כן, שאופוזיציה, שקואליציה עם 64 מנדטים, רוב מבוסס ואיתן, עם מנדט מוסרי ודמוקרטי, באה לאופוזיציה ואומרת לה, בואו, אנחנו רוצים לשמוע את דעתך, אנחנו רוצים לעשות את זה, ועוד האופוזיציה מתנה איתנו תנאים. שמעתי את יאיר לפיד אומר, אני רוצה שתעצרו בחוק לשנה וחצי. כן. לא נשמע כדבר הזה, אני חושב שצריך לכבד את העמדה המאוד מכבדת שלנו, וצריך לברך על ה... צריך לקבל לא כמובן מאליו, את זה שאנחנו באים לאופוזיציה ואומרים לה, בואי נשב סביב שולחן עגול ונראה איך להעביר את הדברים האלה בצורה יותר נכונה, ובצורה שתתקבל על ידי גם הציבור שתומך באופוזיציה. צריך לברך על הדבר הזה, ונרצות בטוב הציבור. מי שרוצה בטובת הציבור יבוא לשולחן המשא ומתן ויעשה איתנו את הדיון הזה, ובעזרת השם אנחנו מקווים שנגיע להסכמות. אבל גם אם לא נגיע להסכמות, וצריך לומר את הדבר הזה, גם אם לא נגיע להסכמות, אנחנו מחויבים לרפורמה ואנחנו נקדם אותה, אין דרך אחרת. נעשה את זה בזהירות, ברגישות, במתינות, באכפתיות, מתוך מודעות והכרה בכאב
של אזרחים שחושבים שאנחנו הולכים לשנות ולא מאמינים לנו שלא, אבל עדיין אנחנו צריכים לתקן את מערכת המשפט, זה התהליך, וקיבלנו מנדט מהציבור לעשות את זה. אז שתי שאלות לגבי זה. אחד, הדברים האלה שאתה אומר, זה גם המסר שאתה מקבל מראש הממשלה נתניהו? בוודאי, שמעתי גם את רון דרמר ב-CNN, מתראיין ואומר, ראש הממשלה הקצה 4 חודשים למסע ומתן, ואני מצטט אותו, מה שלא נשיג ב4 חודשים, גם לא נשיג ב4 שנים, 4 חודשים זה, סוף ציטוט, 4 חודשים זה די ויותר, פרק זמן ארוך מאוד, עד סוף נובמבר, כדי להגיע להסכמות, ואני אומר לך שאפשר גם להגיע ב4 לילות להסכמות, ובלבד שיש מוטיבציות ורצון להגיע להסכמה. אבל עכשיו יש חזית נוספת, לא רק שיש התמודדות עם אנשי האופוזיציה, שבעבר באמת, כמו שאמרת, התבטאו, ואפילו הציעו הצעות מרחיקות לכת יותר בחלק מהסעיפים, עכשיו הם קצת מתקנים ומוחקים את המצע שלהם באתרים, ומדברים אחרת ונשמעים לא כמו אז, אבל יש חזית מתוך הליכוד, האנשים שאומרים, תשכחו מהאצבע שלי, או רק בתנאי ש, או רק בהסכמה, אני לא מתכוון להצביע, אני לא מתכוון להמשיך עם התהליך הזה, ואנחנו רואים את אדלשטיין ואת גילה גמליאל ואת דלל, ואולי גם אחרים, כאלה שמוחזקים בכל מיני מקומות, מכל מיני אנשים, זה לא נשמע איתן כל כך. תראי, אני חייב לדייק ביחד איתך בדברים שאנשים אומרים. יולי אדלשטיין אומר, אני רוצה להיות בסוד העניין כבכיר בליכוד, כוותיק בליכוד, אני מבין ומכיל את ההערה שלו, את האמירה שלו, הוא רוצה להיות חלק ממעגל קבלת ההחלטות, ולהיות בסוד העניין עם מובילי הרפורמה, וזה אפשרי, וזה אני מעריך שזה גם יקרה. וביחס לגילה גמליאל, היא גם רוצה לעשות דברים בצורה מתונה. היחיד שהתנה את ההצבעה שלו בהסכמה, זה חברי חבר כנסת אלי דלל, ואני אומר לך, שככל שהדיון הזה יערך בסיעה, וככל שהסיעה תחליט כולה על הליכה, על תמיכה ברפורמה המשפטית, גם אלי דלל יישר קו ויתקלל באותה הסכמה רחבה, הוא גם מחויב להחלטות הסיעה. הליכוד היא מפלגה דמוקרטית, ואני גאה להיות חלק מהמפלגה הזאת. זו לא מפלגה כמו יש עתיד, או כמו המחנה הממלכתי, או כמו מפלגות אחרות, שבהן יש שליט על כל יכול, שלא לומר דיקטטור, שמחליט מי לימין ומי לשמאל, ומי שפותח את פיו ומעביר איזושהי ביקורת, הוא מודר ומסולק מהמפלגה, כמו אצל ליברמן, או כמו אצל, אני מזכיר לך, אופיר שלח, בן בריתו של יאיר לפיד, היום הוא פרשן כדורגל, או פרשן כדורסל, או אני לא יודע בדיוק מה. בשנייה שהוא העז בכלל למרוד באיזשהו אופן, בזה זה הסתיים. מספר האנשים שעזבו את איווט ליברמן, אפשר, יכלה הזמן והם הלא יכלו. אנחנו יכולים לזכור את שרון גל, ואת אלי אבי דהר, ועוד כהנה וכהנה. אנשים שהיו שם במפלגה ונעלמו. ופה בליכוד אני גאה להיות במפלגה שהיא באמת דמוקרטית ותוססת, ויש דעות ויש אמירות, אבל בסופו של דבר, ככל שהעשייה כקבוצה, וכולנו שחקנים קבוצתיים בסופו של דבר, מחליטה ללכת לכיוון זה או לכיוון אחר, כולנו מחויבים לדבר הזה. וזה בדיוק מה שיקרה גם כאן. מחויבים גם במחיר של סרבנות, אני לא יודעת עד כמה אמיתית או מדומה, יצירה של משרדי פרסום, או באמת בשטח, במחיר של הסתדרות שמצטרפת, במחיר של נטבק שמושבת, במחיר של ייפתחו שערי הגיהנום, כמו שאומרים אנשי המחאה, כי עוד לא ראינו כלום, גם במחירים האלה. אז ראינו כבר את הכל, וראינו את נטבק ממשיך בתנועה למרות ההפגנות והמחאות, וראינו את שערי הגיהנום, so called, נפתחים כבר, והיום שמענו את שר הביטחון בוועדת חוץ וביטחון מדבר על כך שצהל כשיר לכל משימה ואין פגיעה ביכולות המבצעיות של צהל נכון לעכשיו, ואני אומר לך שגם לא יהיו, כיוון שצהל מחזיק כמה טייסים על כל כלי טייס, ובצדק הוא עושה כך, ולכן האזהרות האלה וטופי הטמטם האלה לא צריכים להלך עלינו אימים. הדבר היחיד שצריך לעניין אותנו, או שני הדברים, זה אחד,
להעביר את תהליך הרפורמה המשפטית, שתיים, בהסכמה רחבה, כדי לתת מקום לכלל אזרחי מדינת ישראל. אנחנו, יש לנו משימה, והמשימה היא לא רק של הקואליציה, אלא גם של האופוזיציה, והיא המשימה לסרטט מחדש את הישראליות באופן שהיא תכיל את שני הכתבים, אותו כותב ציבורי של פלחי אוכלוסייה שלמים שמרגישים מודרים ממרכז קבלת ההחלטות במדינת ישראל, ואנחנו צריכים לעשות הכל כדי אחרי הרפורמה הזאת, מכוח הרפורמה הזאת, לתת להם להרגיש חלק מבית המשפט העליון, מפרקליטות המדינה, ממדינת ישראל. והכותב השני זה אותו כותב שחושש שאנחנו הולכים לעשות פה הפיכה משטרית כלשונה ולשנות את פני המדינה ולה... אני לא שומעת אותו. לא שומעים? רגע. לא שומעים? שמעתם אותי? בדקה האחרונה לא. ואלה שאומרים על לשנות את פני המדינה, משם לא שמענו אותך. אני אומר, ואלה שאומרים שאנחנו, אלה שחוששים שאנחנו באים לשנות את פני המדינה, צריך גם אותם לנסות להביא כמה שיותר ציבורים מהם, ולכלול אותם באותו תהליך של חקיקה, כדי שיגרום גם להם להזדהות להיות חלק מאותו תהליך, וכיוון שזה האתגר שלנו, אתגר שמוטל גם על כתפי הקואליציה, גם על כתפי האופוזיציה. קראתי בשבת את גדעון, את גדי אייזנקוט בישראל היום, מדבר על כך שה... הוא מבין שצריך להכניס תיקונים במערכת המשפט, אבל הוא חושב שצריך לעשות את זה בהסכמה. שמחתי מאוד על הדברים, זה בדיוק האתגר של כולנו. לתקן את מערכת המשפט, לעשות את זה במקסימום הסכמה רחבה. זה האתגר. חבר הכנסת אביחי בוארון, ליכוד, תודה רבה על השיחה הזו. תודה לכם, שלום שלום. להתראות. עד כאן ערוץ טוב, מוזמנים לשידורים הבאים בעזרת השם, להתראות. כ-750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.